בפינה זו ניתן במה לאקטיביסטיות ואקטיביסטים אמיצים, שבחרו להקדיש את מיטב האנרגיות והזמן כדי לנסות ולהביא לשינוי במציאות של כולנו. הפעם בחרנו להכיר את יעל שרר, אקטיביסטית, בימאית ויוצרת, שפעילה כבר שנים למען זכויות של נפגעות ונפגעי תקיפה מינית. מה מניע אותה? מה מחזק אותה? ומה גורם לה לקום בבוקר ולנהל מלחמה קשה וסיזיפית מול הבירוקרטיה ומוסדות השלטון? הנה התשובות. אני יעל שרר, אני בת 37, אני פעילה חברתית ואני מנהלת את הלובי למלחמה באלימות מינית. עשיתי סרט תיעודי על התהליך המשפטי שעברתי מול אבא שלי שפגע ממינית, תבעתי אזרחית, עשיתי סרט תיעודי, ומשם בעצם התחלתי להתגלגל לעולם הזה של עזרה לנפגעות ונפגעים של אלימות מינית, וזה הפך למפלצת. תגידו לו, לדעתכם אני צריכה ריטלין? במה אני מאובחנת? קודם כל יש לי דיסלקציה ודיסקלקוליה קשה. אבל אני קוראת, קבלו. זה לא שאני פחות כועסת כי אני לא צועקת במגפונים. ויש שיגידו גם במשרדי הממשלה שאני טיפוס כועס מאוד. אני חושבת שהפעילים החברתיים שהם מעדיפים, זה הפעילים החברתיים שצועקים עכשיו בכיכר רבין והם לא שומעים אותם. אני בישיבות, אני ממש בפנים. אני אומרת דברים שמאוד מאוד לא נעים לשמוע. ביניהם שאני נפגעתי בעצמי, מאבא שלי, והייתי מאושפזת, כן, במחלקה סגורה. ואז נורא נורא קשה למשרדי הממשלה לאכול אותי. עבודה חברתית היא סיזיפית? כן. למה אני ממשיכה לקום בבוקר ולפעול? כי זה מתגמל. כל יום אני משיגה עוד משהו. ואיך זה קורה? אני מציקה, מנסים להרגיע אותי. זה נותן לי פרס. מעולה, אני קמה שוב בבוקר ומציקה. נותנים לי פרס. זה כאילו אמור להרגיע אותי, אבל לא. אני קמה בבוקר ואני מציקה להם שוב. והפרסים הולכים ונהיים יותר גדולים. לא נפרוס עוד מרכזי חירום. אז אנחנו נאשר לפרוס רק אחד. אז אנחנו נאפשר לפרוס שניים. אז אנחנו נתקצב את זה ביותר. אז אנחנו כן נכשיר רופאים. אז אנחנו נכשיר עוד רופאים. כל הזמן זה תן וכך. ולא יודעת, אני חייבת להגיד שאני יושבת לפעמים בפגישות ואומרת, אני רוצה ככה וככה. ואז עולה צחוק בשולחן. אבל לא צוחקים הרבה אחר כך.